בליטי וחבורתו על פלפנטי רפוס פלוץ' כולם תמיד איתו כולם גרים בכפר קטן והם מאושרים כי יש להם הרבה שכנים קרובים ורחוקים אך לא תמיד הכל נפלא יודעים בחבורה יש אסונות ומרדפים ובלגן נורא תעלומות ופחד יש שם בין העצים ולא צריך אויבים אם יש כאלה חברים היי היי בלינקי ביל טוב כואלה לא רגיל זריז כמו טן חזק כמו ביל כולם עם בלינקי ביל היי היי בלינקי ביל ידידנו הפעיל כל אחד מכם יואב את בלינקי השובב אז בואו לבלות עם בלינקי והחבורה הרפתקאות ומסתורין היה או לא היה שובב גדול שלא נבעל וגם לצחוק יכול הוא נהנה מכל מצב ומבלבל הכל היי היי בלינקי ביל טוב כואלה לא רגיל זריז כמו טעם חזק כמו ביל כולם עם בלינקי ביל היי היי בלינקי ביל ידידנו הפעיל כל אחד מכם יואב את בלינקי השובב וואלה לא רגיל צריך פותן חזק מופיל כולם בפלינקי ביל היי היי בלינקי ביל ידידנו הפעיל כל אחד מכם יואב את בלינקי השובב קדימה בלינקי למה בגבעות יש תמיד עליות ולא ירידות? כן, נכון מאוד. זה בשביל שהשלג לא יחליק למטה. כן, לכן קוראים לזה מפולת. מה קורה לכם? יש לכם שלג במוח? אה, תראו, עכברה קטנה שנפלה בגלל השלג. רק חשבו, אתמול שכבנו תחת שמש טרופית. הישר מהמחוות המתחת. אין תוך המקפיא. ורד מקפיא סיפרה לי שיש אנשים שלא מאמינים שיש שלג כזה באוסטרליה. פייק, פעו להם רגליים כמו לי הם ידעו. כן, הכל בגלל הערים האלה. אתה בטוח שזו הדרך הביתה, בלינקי? בלינקי? איפה בלינקי? הוא היה כאן לפני רגע. אולי מפולת עשה אותו? אל תהיה טיפש, פלאף. אין מספיק שלג למפולת. למקה יש. בלינקי, אותו עשית את זה. מי? אני? בטח שזה הוא. זה לא כל כך מצחיק. וואו, ברווז בחול. אני רטובה וגם מתחיל לרדת שלג. אני לא אוהב שלג. בקרוב יהיה עוד הרבה. תראו. מה נעשה? תפסיקו לילל, חבר'ה. נמצא מחסה ונבעיר מדורה. בואו אחריי. זה יהיה כיף. בלינקי נהנה מדברים מוזרים. זהו, אמרתי לכם שנמצא מחסה. אבל בלינקי, זה בית של אנשים. אנשים, אני אראה להם. אנחנו לא רוצים עוד צרות, בלינקי. אתם יכולים להישאר כאן ולקפוא. אני נכנס. אנשים לא יגורו בבית כזה. אנשים לא אוהבים שפורצים להם את הדלת ככה. אתה בסדר, בלינקי? כן. בואו. נורא מבולגן כאן. מבולגן? ממש טוב, בואו. למי אכפת? אני אבעיר מדורה ואתם תלכו לסגור את הדלת. היי, רק רגע. תראו מה קרה למרסיה. היי, זאת קוביית עכבר. עכברה זקוקה לטיפול נפשי. קדימה, בוא נסגור את הדלת. זהו, אנחנו מוגנים. עכשיו האש בוערת יפה. אנחנו צריכים עץ טוב. או, הנה עץ. יש על המצטרובלים, הם בוערים טוב. מה זה היה? לא נשמע כמו אנשים. כלומר, זה משהו לא אנושי. מפלצות סלג. אנשי שלג מצחיקים עם קולות מצייצים. אני אראה להם מה שלא היו. את צריכה, תראו. אלה גוזלי הנשוקים. מי מרחות שהם חרדים? בטח הערנו אותם.
כן, נכון, ינשופים ישנים היום. אתם לא חושבים שהפחדנו אותם? ודאי שלא. אוקטביה, אורלנדו וג'וליאנה, אתם לא תפריעו לי לישון שוב כל היום. זה לא אשמתם, אנחנו הערנו אותם. אבל מי אתם? אני בלינקי דיל וזו החבורה שלי. ומה אתה עושה עם שירת האביב? שירת האביב? זה מה שאתה מחזיק? חשבתי להשתמש בזה כחומר בערה. שירת האביב במדורם! זה אחד הפסלים היפים ביותר שעשיתי! אל תגידי מילה, מרפיאר. אנחנו מסתתרים מהשלג. הלכנו לאיבוד. אנחנו מנסים זמן רב למצוא את הדרך הביתה. כמה עצוב מסכנים שלי. אני מצטער בקשר למה שזה לא יהיה. חשבתי שאלה יצטרובלים. אבל עכשיו כשאני מסתכל, יפה מאוד. זה בסדר גמור. שכחתי שיש חיות שרואות טוב יותר באור. אצל הילשופים זה שונה. אנחנו אוהבים חשיכה. מספיק ילדים. אתם תפלו. בדיוק כך, תרדו, בזהירות. לא, אין שום בקושי עצמתי עין מאז שאביהם עזב. מריאן שוב עזב? כן, הוא כתב ספרים והוא אמר שאינו יכול לכתוב בכל הרעש והלכלוך הזה. מספיק, מספיק, אתם דרסו את הבית. אולי, הוא נראה כבר הרעש. בואי נעתי, כדאי שנעזור. הם אוהבים מאוד לזחש, הם כל כך נרגשים, אין סיכוי שהם ירדמו שוב. טוב, אנחנו אלה שהערנו אותם. שובב! אנחנו נתחרד על מה שבלינקי יגיד עכשיו. אנחנו נטפל בהם ואל תמשיכי לישון. ידעתי! ידעתי! אנחנו גם נסדר קצת את הבית. כמה מטור! אנחנו גם נסדר קצת את הבית. זה שלי! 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 לדעתך זה מספיק? אני רק פוטף את הכלים, בלי אמבטיית כתף. טוב, נו, בוא נתחיל. חשבתי שלא רצית אמבטיה. נמאס לי. בואנה, תרחוקי קטנים. עצור אותם, בליקי, הם יעירו את אימם. נסדר ועוד איך. תראו ינשופים. במקום להפריע, אתם תעזרו לאמא שלכם. אמא? אבא? זה יהיה כיף, תראו. כיף? ינשופים, שימו לב. כולם אחריי. עוד מהר. אחת, שתיים, שלוש. עצור. להרים קול. אחת, שתיים, שלוש. אתה רוח לצאת עכשיו? כן, היי, נראה שבלינקי שכנע אותם. אדון! תודה רבה. עושה
היי, זה מדליק! תראה לי איך עשית את זה! הנה, זה יעסיק אותך. שים לב להוריד את כל השומן. אני מקווה שלא דרך את אמא זה לא מזיק לידיים. בסדר, בסדר. לא חשבתי שזה יגיע לו, זה להיות נפלט על ידי גוזרי ינצופים. ינטוף ולהיות ער בלילה. כך אמא לא תוכל להגיד, הגיע הזמן לפעום. אז היא הייתה אומרת את זה בבוקר. והיית אוכל ארוחת ערב בבוקר. בארוחת הצהריים? לא היית אוכל צהריים. בלי צהריים? זה היה באמצע הלילה, טיפש! רק שבאמצע היום. אני חושב שלהיות ינטוף מטובח מדי בשבילי. אולי אני אעבוד קצת לפני ארוחת הבוקר. מי רוצה לדגמן בשביל הפסל הבא שלי? אני, איזה תני לי. אני ביקשתי קודם. זו באמת נוחה מעניינת. תישאר כך, יקירי. לא לזוז, נהדר. יופי. אינכם חושבים שהיא תפסה את האישיות האמיתית שלי? אתה יודע, הפעם אתה צודק, טיפש. כבר את ינשוף נחמדה מאוד, נכון? מעניין איפה מר ינשוף. בואו נלך לישון. אתה חושב שהשלג יימס עד הבוקר? אם לא, נוכל להשתולל. וואו, זה נראה נפלא. כל כך חלק ועמוק. וואו. אוי ואבוי, הוא נעלם. בינקי, בינקי. אני בסדר, דיפשונת. שלח לי זנב, ספלון. ככה? כן, בדיוק. משוך. תודה. אני חושב שרק הערמות הגדולות הן העמוקות. השלג מספיק קשה, אני יכולה לעמוד עליו. הוא נראה כמו ציפוי סוכר. היי, זה כיף. אבל קצת קר ברגליים. במקור גם. אז יש מלחמה. אני קטנה שחושבת לגדול. מלחמות סלג אותו בפירב. יהיה נפלא לעשות סקי במורדות. סקי? אין לנו מגלשיים. אולי נדון בזה בזמן הארוחה? נשאל את הדלת של גברת ינשוף. כולנו נוכל להחליק עליה ביחד. נצטרך להעיר את גברת ינשוף ולשאר אותה. ואז גם התינוקות יתעוררו ונצטרך שוב לטפל בהם, נכון? כולם להתכונן. אני בטוח שנגברת ינשוף לא אכפת. נחזיר את הדלת כשנגמור. אני לא רואה מה זה משנה. מנווטים בעזרת הגוף. אם רוכנים ימינה, פונים ימינה. רחנו ימינה, ובכל זאת נתקלנו בשלג. הייתם אמורים לרקון שמאלה. או, לא חשוב. בואו
להחזיר את הדלת למעלה, ואני אראה לכם איך לעשות את זה. שימו לב, בלינקי, אני לא חושבת... יוצאים! היי, תראו את זה! לדעתי הוא התעקע בערימת השלג. כדאי שנרד ונעזור לו לעלות את הדלת. אבל הוא לא עוצר! אם הוא ימשיך, לא נמצא אותו! היי! היי! היי, בגדול! אני יכול לנווט! אבל איך עוצרים את זה? כבר לא רואים אותו! לעולם לא נראה את בלינקי! בלינקי, הם מסדר, נכון? פלוט? ודאי שכן. אולי אנחנו צריכים לעשות משהו, לא יודעים? נצטרך להעיר את גברת ינשוף. נזדקק לה כדי לחפש אחריו. השלג הארור הזה, אני לא רואה כלום. טוב, לפחות נעצרתי. מה אתה עושה לעת שלי? אני מצטער שנתקלתי בו, אבל הדלת לא עצרה. תוכלי לראות אותו מהאוויר יותר מהר מאיתנו. אל תדאגי יקירתי, כמובן שאצא. אני זקוקה למשקפי היום שלי, בלעדיהם לא אוכל לראות כלום. אמא, אמא, אמא. את ממש יודעת לעזור, ג'וליאנה. אבא, אבא. לא, לא, אני לא מביאה את אבא אלא את בלינקי. נתי, מוטב שתישארי כאן ותדאגי לילדים, בסדר? אבל אלינה לבוא איתך ולהחזיר את הדלת. תודה רבה, אורלנדו. תביאו את הדלת אחר כך. אני לא מוטרדת מהדלת הישנה. היא תמנע מהרוח להיכנף. לא יאמן? זה נראה כמו הדלת שלי. שאלנו אותה מהבית הזה, שם. אז פגשת את אשתי בלעדיי. אתה הוא מר ינשוף האבוד? אמנם, אתה נראה כפור. מוטב שתיכנס פנימה ותגיד לי למה אני אבוד. כשגברת ינשוף אמרה שהלכת ולא חזרת, חשבתי שהלכת לאיבוד. בית הקיץ המשפחתי, אני בא לכאן כדי לכתוב את ההיסטוריה של טיטונייד אוסטרדה. ההיסטוריה של... זה ינשופים בלטינית, כמובן. עכשיו הגעתי לאחד הפרקים החשובים ביותר, ניקוס נובסי לאונידיה. ניקוס! ינשוף הספרים, זה אני. אבל בגלל הרעש והבלגן בבית אני לא יכול להתרכז. הרגשתי שאני מוכרח לברוח. מהבלגן? הכי מוזר שלא כתבתי מילה מאז שבאתי לך. בגלל הבלגן? לא, בגלל כל השקט. אני לא מצליח להתרגל. לא רק אוקטביה, אורלנדו וג'וליאנו לא היו כל כך שובבים. אולי הם פשוט משועממים. משועממים? מדוע שיהיו משועממים? אני קורא להם את ההיסטוריה שלי. הם אוהבים לעשות דברים. הם עזרו לנו לנקות. אולי תיתן להם דברים לעשות. אולי תשחק איתם קצת. כלומר, לעזוב את היסטוריית הינשופים מדי פעם? בדיוק. ולקום ולעשות משהו לשם שינוי? בדיוק. בוא, חזור איתי עכשיו. אשתי אמרה שהיא עובדת עם כל הרעש הזה, אז למה לא אני? מה היא תגיד כשתגלה שלא כתבתי עד כה אף מילה? היא תסלח לך, היא נחמדה מאוד. עצינו! עצינו! מה זה? זה נשמע מוכר למדי. מוטב שנצא לברר. נשמע שמישהו נמצא בצרה. תודה לאל, יפסיק לרדת שלג. יש שם הרבה ציפורים קטנות מציקות לאיזה ינשוף מסכן. הם עושים את זה ביום. אולי אנחנו מגניבים אותם. זה לא פיים, כן? זאת גברת ינשופה. אשתי! אל תשב ככה, מוכרחים לעזור לה. היי, תקבו את גברת ינשופה.
טיפה יש לאנשים. את בסדר, יקירותי? זה אתה, הורציו? כן, זה אני. מה את עושה כאן באמצע היום? אני חיפשתי קהל הצעיר ונחמד בשם בלינקי ביל, כשהצפורים האלה התחילו לזרוק עליי כדורי שלג ובלעיפילו את משקפיי. בלינקי עדיין עבוד, אני אמצא אותו. הנה המשקפיים שלך. תודה רבה, אדוני. לא, בלינקי! לא הלכתי לאיבוד. אני שמחה מאוד לשמוע, אבל חבריך חושבים שכן, אז מוטב שנלך הביתה. גם אני בא, יקירתי. איזה יופי. אני שמחה שגמרת את הספר שלך, הורציו, יקירי. ובאנו להיפרד מכם לשלום, ותודה. השלג נמס, אז אנחנו יוצאים לדרכנו. להתראות, יקירים, ותודה על העזרה. להתראות! להתראות, חמודי. להתראות! ביי ביי. נכון שנעים שם כשהכל מסודר? הלוואי, הלוואי שהיינו כבר בבית. אנחנו נגיע הביתה, נתי. אני הסגלתי על החבר'ה האלה. בלינקי ביל הוא קואלה כל כך נחמד. אוי, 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 הדלת! כי אני אתקן את זה ברגע שאגמור לשטוף. ממש מדהים.